אז זה למעשה כן, אבל זו שאלה שרבי נתן שואל בליקוטי הלכות, את השאלה הזאת. הוא אומר, איך אנחנו מתפללים שלא יהיה לנו איסורים, אם איסורים זה טובתנו הנצחית. אז הוא שואל את זה אחרת קצת, כן? אבל זה אותו, זה אותו עניין. אז רבי נתן אומר דבר נפלא, הוא אומר, איסורים לא נשלחים לאדם סתם, אלא לצורך תיקון מסוים, נכון? הוא אומר, ברגע שאנחנו מתפללים ומודים לקדוש ברוך הוא, ברגע שאנחנו לקחנו את האיסורים לנושא של תפילה, לדרך של תפילה, מתפללים. מודים לקדוש ברוך הוא, שמחים באיסורים, מבקשים לנו שלא יהיה, מה שלא... ברגע שזה עבר לתוך התפילה, אומר רבי נתן דבר נפלא, התפילה עושה תיקון יותר גדול מהאיסורים עצמם. לכן אין צורך באיסורים. אם אתה מודה על האיסורים, אם אדם מתפלל על האיסורים, התפילה זה, זה מתקן יותר מהתפילה, מהאיסורים עצמם. אז לא צריך את האיסורים. והתודה, כאילו שאדם השם זה יותר גבוה מהתפילה? כן, זה השלמות. זה השלמות.